מעצבנים אותך, תנשום. מישהו חלה נתנפס? לא נתן לך לנשום, אז תלך משם. ככה זה דפוק להסתובב בלי תעודת זהות. אתה רב איתו בכלל. טוב שלא זרקת אבנים. لو كان في حشار كان رميت. שם אבנים היית זורק? מתעכב, אתה נותן להם שישימו עליך אזיקים. تعرف شو؟ هيك اريحني. ככה יותר טוב לך? ليش بترجم كل شيء بقوله؟ למה אני מתרגם כל מה שאתה אומר? רחוב, אנשים, כולם מסתכלים. زلمة كيف صحتني طلعوا؟ תקלל. زلمة طلع عليك كيف رابين. מובלים כי אתה מלחיץ אותם. خلاص ترجمني. דבר עברית, אני לא אתרגם אותך, דבר עברית! אני לא רוצה שיחשבו שאנחנו מדברים עליהם. אני לא רוצה שיסתכלו עליי כמו על חשוד. ولك انا ما عملت شيء غلط وفيش شيء استحي فيه. גם אני לא עשיתי שום דבר ואין לי במה להתבייש. ولا بلغتي. גם לא בשפה שלי. طب احكي كلمة واحدة بالعربي. תגיד מילה אחת בערבית? كلمة واحدة. חלאס. جيب لي شجرة. بخيات عبد. تفي لي شطوط. كمان في دباباتي ما يا داعي. بقام تسيب مش كفيه الشمس بكيف على روش ولا تميدي دعو شطاء عربي. ملين ملخك راني مالي. אתה נכנסת ככה לבית של אמא? אין לך כבוד. יותר טוב תביא אחד מהשרמוטות שלך ותזן אותה במטבח. יבש לי הפה. וואלה, כל פעם אתה פותח את החלה הזה, אמא שומעת הולכת מתפללת בשבילך. בחייאת עבד תפתח. דבר עברית! האח הקטן שלך צמא. תפתח. קודם כל, תן לפתוח את החלה. חלאס! היום אני מתחיל שיפוץ. הדירה פה 2 מטר. בוא איתי, תוכל לשתות שם מים כמה שאתה רוצה. עזוב. אתה צמא. יש ברז מאחורי הבניין. אמא הכינה סנדוויץ' עם לבנה עם זעתר. בוא איתי, נאכל, נעבוד, נחזור הביתה. נהיה כמו אבא. מה רע? איך הוא הסתובב בכפר עם שפם, חליפה. איש מכובד. ואז קם ב4 בבוקר. לקח את הציידנית עם הסנדוויצ'ים של אמא והלך לעבוד בבניין. נתן ליהודים לציין אותו. תקלל. אני שווה יותר מפול בניין. וואלה, כי יהודים משלמים בשביל שנתקע להם מסמר בקיר. אם היא לא משלמת, דופק לו בטון בתוך הצינור של הביוב, שיתקע לכל החרא. איש מכובד אתה. תעשה כסף רק ככה, תהיה חופשי. אני חופשי. ככה? ברחוב? מה רע? מסוכן. מה, אני בחורה שיכולים לציין אותה? יותר גרוע. ערבי. מותר לי לגור ברחוב. מותר לי להסתובב בלי תעודת זהות, בלי כלום. יודע למה? כי אתה נולדת פה, ואבא שלך נולד פה, וסבא שלך נולד פה. גם אבא הסבא שלך. סבבה. אני הולך לשחק בהצגה. של יהודים, אה? הם רוצים שאני אשאיר את מאי נאסר. שאני אגיד מה שבא לי. וישלמו לי על זה. בהצלחה. אני יודע מה הבטחת לאבא. אם היית שומר עליי, זה לא היה קורה. שלום עלינו, יבוא שלום עלינו.
שלום עלינו, יבוא שלום עלינו. ועל כולם סלם עלינו ועל כל העולם. סלם, חברים, קאסט יקר, אני נרגש לספר לכם שבהשראת אחי ובעזרתו הכספית הנדיבה אנחנו הולכים לעשות מחזמר על אהבה. סקס! לפנים. סקס מוחד. סקס ואלכוהול. מה קשור סקס וסכסוך? זה יהיה מחזמר בהשראת רומאו ויוליה. רומאו היהודי מתאהב ביוליה הערבייה. יהודי זה ערבייה? העניין זה אהבה. דו-קיום במיטה, לפנים. תביא יהודי נזיין אותה טוב טוב. תביא ערבייה. מי הביא ערבייה? למה לא? יהודי זה ערבייה? אנחנו עושים תיאטרון. אתה מביא ערבי, אני תופס אותה, מוריד לה את הראש, שוחט אותה. לא! רומאו ערבי, יוליה יהודייה. נראה לך הגיוני? זה נשמע נהדר. ערבי מזיין יהודייה זה בסדר. סבבה. תסתכל עליי. מה? רומאו. אני? טייפקאסט. רומיו. כי אחרת הוא ישחוט כל ערבייה שתביא. כי הוא בתול. רומאו. אבא. מה? אין דבר כזה. אין דבר כזה. ערבי. ערבים לא מזדיינים? צריך להתחתן קודם? אני לא מלכלך אותי ולא מלכלך את הבחורה שאני הולך להתחתן איתה. רומאו או לא רומאו? איך אתה מצליח להירדם בלילה? איך? אם אני לא נרדם, אני נכנס לאוטו ונוסע. מזיין את הכביש. כבוד. אתם יודעים כמה נקודות יש לו? כמעט שלילה. אולי תקרא לי רמי! רמי. רמי! ואיך נקרא לי יוליה? מתי תבוא? החלפנו קונספט? זה לוקח זמן. למה להחליף קונספט? יולי! יולי. סגור. רמי ויולי נפגשים במסיבה ותוך כדי ריקוד מתאהבים ומחליטים להתחתן. כל כך מהר? זה מה שהבן דוד שלך אומר לך. הוא שר לך את מאי נאסר כדי להזכיר לך איך משפחת יולי דפקה אתכם. הבית של משפחת יולי יישב על אדמות שלה. סגור. סגור. תיאטרון זה לא דמוקרטיה. מה התפקיד שלי? או. רמי מצפצף על בן דוד שלו והולך להיפגש עם אבא של יולי. רעיון שלי, כסף שלי, בסוף מה קיבלתי? אבא. אתה האבא. למה אתה הולך לאבא של היהודייה? להגיד לו שאני הולך להתחתן את הבת שלו. רמי רק פותח את הפה, אתה מעיף אותו קיבינימט! ואומר למאבטח שלך, תשחוט את הערבוש! אמא שלך ערבוש. ואני המאבטח. אתה מילדות גדלת ליד בית משפחת יולי. מילדות אתה יודע שאין מצב שיולי תשים על פרנק כמוך, אבל בשנייה שאתה קולט שהיא אמרה כן לערבי,
אתה יוצא מהברודקה שלך, נעמד מתחת למרפסת שלה, ושר לה שיר אהבה. מזרחי. מה היה התפקיד שלי קודם, שרומאו היה יהודי? גם מאבטח. גם מאבטח. אתה ערבי יהודי, אתה יכול לעשות הכל. טייפקאסט. הבן דוד שלך הולך להתחתן עם יהודייה. מה אתה עושה? הולך לשחוט אותה. לא משחק סטיגמה של הערבים. אתה לא מחבל. אל תגיד מחבל. אין דבר כזה מחבל. שהיד. לוחם חופש. עם מוחמד ביל סייף, אתם לא תנוחו עד שתשחטו אותנו ביל סייף אחד-אחד. זאת המצאה של מי יהודים. היה המחבל המתאבד הראשון בהיסטוריה? תמות נפשי עם פלישתים. אתם לימדתם אותנו. אתה הולך לשחוט את יולי. איך הוא ישחוט את יולי? ככה עזוב? לא, אתה שוחט אותו קודם. או ערבי טרוריסט או ערבי טיפש. אין תפקיד של ערבי נורמלי? אתה סטודנט בטכניון. אתה מצטיין דיקן. בסוף שוחטים אותו, לא חלם? אתה תנקום את דמו. אתה תשחוט את המאבטח, אבל לפני שזה קורה, עולה שיר! שיר? בצד אחד של הבמה אתה שר כי מצאת את אהבת חייך. בצד השני אתה שר כי שלחת את המאבטח לשחוט אותו ויולי רק שלך, ובתווך אתה שר כי אתה הולך לשחוט את המאבטח, אבל אתה שוחט אותו קודם. את הסוף של רומאו ויוליה אתם מכירים? בטח. בטח. גם הם מתים. אצלנו רמי יציל את יולי וכולם ישירו ביחד בעברית וערבית. פה בארץ, סכנדת אבות, תתגשמנה כל התקוות. עוד נגיש, היד אהיבה, היד ננטש, היד פוריה. ويا